ילדים וילדות יקרים, תכף נתחיל שנת לימודים חדשה, ומצטרפים אליכם לספסל הלימודים מאות עולים חדשים מכל העולם. וכמובן, כל אחד מכם מביא לבית הספר כריך. בו אני אלמד אתכם איך עושים כריך ישראלי אמיתי. אז ילדים, פעם עשיתי כריך לעצמי, אחר כך עשיתי כריך לבנות שלי. והיום אני עושה כריכים לנכדים. ואני אגיד לכם סוד. סוד הוא צריך לערבב בין חומרים מוכרים וחדשים. עכשיו אנחנו נכין כריך טעים, צבעוני ומעורר השראה, כמו כולנו הישראלים. אז נתחיל ישר בבסיס. בסיס נטו ישראלי. קשה מבחוץ ורך מבפנים, כמו כולנו ישראלים. שכבה ראשונה, קוטג' ישראלי. טעים ומאוזן, מייחד את כל הטעמים בטולרנטיות. שכבה שנייה זה ירקות, כל מיני ירקות. אבל, ילדים, לא לשכוח גם ירקות שאבא ואמא הביאו. כי רק בגלל היוזמה שלהם, כוח שלהם, עקשנות שלהם, יצירתיות שלהם, אתם פה. וזיתים, כמובן, סמל של שלום. אי אפשר בלי שלום במזרח התיכון. וקצת מלח, קצת חוצפה ישראלית אמיתית, אבל אל תהיו חוצפנים למרים שלכם. ובסוף, בשביל לעשות כריך מושלם, אני תמיד מוסיף טיבול של אהבה וחיוך. הורים וילדים יקרים, אנחנו מתחילים שנת לימודים חדשה, וכולנו מתרגשים. יש לי בקשה. אתם תראו בכיתות שלכם הרבה עולים חדשים, ממדינות שונות. עברית שלהם לא טובה, לפעמים. קצת נבהלים, קצת בשנים. תפתחו את ליבכם ובתיכם. תבקרו אותם במרכזי קליטה שלהם. תעטפו אותם באהבה. כל עם יהודי עוטף אותם באהבה. הם יצליחו, כי אין קליטה יותר טובה מקליטה במשפחה אוהבת. שנת לימודים מוצלחת ולתיאבון לכולנו.